שלי שכחה את התפוחי אדמה בתנור. בוא נראה עם הגבה כשאני מזכיר לה. שלי, התפוחי אדמה. פאק! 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 הם נשרפים שם, אלוהים! פאק! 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 יואו! וואט דה פאק! למה נתתם לי לשתות ולבשל באותו זמן? מה אתה שותה? תה של חלימה. אני יכול לשפוך את התה עליך? לא. אני יכול לשפוך עליך משהו? לא. למה לא? לא רוצה. מים, שמן, משהו? לא רוצה. מה אני ארוויח מזה? אתה רוצה להרוויח? ברור. אתה תרוויח. מה אני ארוויח? חכה לי פה. קח 100 שקל, אחי, ותנאי שאתה מסכים לי, לשפוך עליך בהפתעה, מתי שאני רוצה, כוס חומץ. פעם אחת. חשבת על זה. תמיד הכסף בגיטר. איי, מה הולך? מה העניינים? וואלה, מעולה. נו, איך הולך ההתערבות עם דור? וואו, אחי, זה מורכב. אני אסביר לך איך נראית השגרת יום שלי. לא, לא צריך, תגיד לי הולך טוב או לא טוב. לא, אני אספר לך, זה הולך ככה. אז אני קם מוקדם בבוקר, גם כי זה בריא וגם ככה אני מנצל את רוב היום. שיט, כבר צהריים. אני שוטף פנים, נועל נעליים ועושה קפה שחור חזק בלי סוכר. אפשר כפית, כאילו, זה בסדר. ואז אני נרגע. חושב על החיים, על העוקבים, על החברה שאין לי. מתבאס. מכין אוכל. הרבה אוכל ואוכל כמה שיותר. אני לא סופר קלוריות, אני פשוט אוכל כמה שיותר. לקראת הערב אני שותה גיינר. אה, של איזה חברה? מה זה משנה איזה חברה, אחי? ששלמו לי, אני אגיד את השם שלהם. ומיד אחר כך אני נוסע לחדק. מה זה חדק? חדר כושר, מתן. מה נסגר איתך? אני מגיע לחדר כושר וכאן מתחיל מסע החיוכים. אני נכנס בפסון, מחייך לכולם ואומר שלום. ומי שלא אומר שלום, שיזיין, אני לא צריך אותו בכלל. מה קרה? מה יש? לא, אחי, הוא מעצבן אותי. לא חשוב, לא חשוב. קיצור, אני מתאמן חזק, חוזר הביתה, מתקלח והולך לישון. וזהו, וככה נראה היום שלי. וואו. מה איתך, איך נראה היום שלך? תפה ששאלת. תראה, בעיקרו. מישהו מוכן להסביר למה הדשא של השכן כל כך ירוק ומבריק ויפה ושלנו חור מגיל סחי? למה הדשא שלנו כזה מגיל, עידו? הנה, סתכל שם, תראה את הדשא יפה ירוק יש להם, אחי. רק אנחנו חום בסה. שבא לך, יש צבע מיוחד? צובע את הדשא בחורף? בחורף, אחי? תקים אותי אם אני טועה, 25 שנה חיית. כן. בחורף ידוע שהדשא ירוק? מה פתאום, בחורף הדשא בתרדמת, ובקיץ הוא צומח בטירוף. מה פתאום? בקיץ הוא נשרף מהשמש. מי מכסח את הגינה שלי כל החיים? אני אותה. למה שאני אכסח את הגינה שלך? לא, את הגינה שלך לא התאמר. אין לי גינה, יש לי דק. מה הצבע שלו חום? בחורף הוא חום. הם ניצחו. לידור, אני תולש לו. לא! לא, אחי! שלוש. שתיים. וואו, אחי. מאז גיל 8 לא ראיתי את זה חלק. זה כאילו אני בצבילה. כמה מילים, כמו שיש לי ערוץ יוטיוב. אני לא נהנה מסבל של אחרים. ממתי מחליפים סטייקים לתנור? לא יודע, אולי את מבשלת אותם ככה, ואז מחבץ. אני רוצה להשאיר את זה ככה. פשוט תזכרי את זה! פשוט תזכרי! אומייגאד, יש לך שם ילד הידיים! תנור סטייקים! איך תזכרי את זה? תפגזי את הפאקינג תנור! Do you hear Yanny? Yanny. Laurel. Yanny. Laurel. Or Laurel. Yanny. Laurel. Yanny. Yanny, אחותי Yanny. את שומעת Yanny? הם מנסים לשרוד. לא, לא, לא. משהו באוזן שלהם יותר נמוך, אז הם שומעים יני. ויש אנשים שאתה בא עם משהו באוזן שלהם יותר גבוה, אז הם שומעים. אני בטבע תקין? אני שמעתי יני. לא, אומרים שלאורל זה התקין, זה רוב האוכלוסייה. כן, לאורל זה כאילו הטובים, ואת הפצועה. בדרך כלל אינסטגרמריות השטחיות שומעות יני. רשום שם על אינסטגרמריות שטחיות? כן, כן. פאק! את שומעת שהוא אומר לאורל או יני? יני? נשבעת לך שגם אם אני ממש מתאמצת, אני לא מצליחה לשמוע לאורל. בואנה, זה קטע של אינסטגרמריות, אני מת. התיאוריה שלי נכונה, אחי. אז בוקר טוב לכולם, כולם עדיין ישנים ואני הבאתי חומץ כמו שהבטחתי. כן, זה מסריח כמו שחשב. יו, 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 זר, זר. מה, זה דפוק? אני חייב לשפוך את הכל. אני חסי לאוזן, מה אתה עושה? אני חייב לשפוך את הכל, אחי, לא נעים לי. אבל אני חייב לשפוך את הכל, מתן. זה מסריח ברמות, אחי. הוא כבר לא מתעצבן עליי משום מה. אחי, מה, זה בשביל המאה שקל? שווה את זה, אתה אומר. אני לא יודע. שווה או לא שווה את המאה שקל? וואלה, שווה. וזהו, לא חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלאוט לישי בן שבת, לישי תודה רבה שאתה צופה. תרשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, מתן יש לך משהו להגיד? יש לי ריח של חומץ. זה לא עובר, אחי. זה לא יורד, אחי, אני התקלחתי כבר פעמיים. יש לי ריח של סלט לא טוב. ואנחנו נפגש בוולוג הבא, חברים, להפתחיל.